שבוע טוב. הפעם הראשונה שדרשתי במשרת בהא זה היה 1977. אני יודע כי זה היה בר מצווה שלי. באותה שנה מכבי תל אביב זכה בפעם הראשונה באירופה. אנחנו גם כן יודעים שב-81, ב-2001 ועוד כמה שנים זה קרה. כנראה אין חזקה על ההקש הזה בין הדרשה שלי בפרשת בהא על מכבי תל אביב, כי הם לא כל כך זוכים השנה. מה שאני כן רוצה לדבר על העניין בפרשת בהא זה העניין של מה זה המונח אחיך. הרי 10 פעמים אנחנו קוראים על המונח הזה, על האחים שלנו. אז השאלה הראשונה היא, האם אנחנו צריכים להיות מצווים באמת לתמוך באחים או באחאים שלנו? והאם הם באמת נתפסים כאחאים? אז השאלה על השאלה הראשונה, אז כנראה יש באמת חובה לצוות על האדם לתמוך באח ואחות שלו. כנראה זה לא כל כך ברור. הרבה מיצורי העולם מתייחסים לאחים אך ורק כאלו שאנחנו מתחרים ביניהם. הם המתחרים שלנו לכל מיני משאבים, אם זה מים, אם זה אוכל. יש ציפורים שאנחנו יודעים שהן פשוט זורקות ציפור אחד מן הקן על מנת שהן יכולות לאכול. גם כן שימפנזי ידוע כיצור לא כל כך ידידותי לחיים שלו או שלה. גם כן רוברט טריברס, הביולוג האבולוציוני, מלמד אותנו שנכון שיש לנו 50% מהגנים משותפים עם אח ואחות, אבל זה רק 50%. אז במקרים מסוימים אנחנו נעדיף להציל את עצמנו במקום להציל את אחד מן האחאים שלנו. כנראה יש יצורים שעושים דברים גרועים ביותר, ואנחנו לא נעשה את הדברים האלו, אבל בכל זאת התורה ראתה כנכון לצוות את האלטרואיזם, כי זה לא כל כך ברור מאליו. הדבר השני, האם הם באמת נתפסים כאחאים? כי מה זה? הם לא, אנחנו לא מכירים אותם. יש מחקרים שמלמדים על נוצרים מניו זילנד שהם מוכנים לתרום הרבה כסף לנוצרים אחרים שאינם בניו זילנד, בבריטניה למשל, במקום לתת כסף הצדקה למקומות, לאנשים מקומיים שלהם. אנחנו בישראל תמיד זכו לקבל כספים ומשאבים מאלו שבאו מחוץ לארץ. והאם באמת הם היו החיים? אינני יודע. אבל כך התייחסו גם כן אלינו. אני נזכר בפרסום של בנק בארצות הברית שהיה כתוב Chase Manhattan, you have a friend. אבל אמרו על בנק לאומי, אנחנו משפחה. אז כנראה מה שאנחנו צריכים ללמוד זה שהאמת ובמיוחד בעידן שלנו, שיש כל כך הרבה תחרויות בין זרמים מסוימים של היהדות, בין אנשים בתוך הזרמים, שעלינו להתייחס גם כן לאחאים, וגם כן לאחאים, דימוי החיים, כבאמת אחאים, וכשאנחנו כולנו נהיה ערבים זה לזה. שבוע טוב.